ההרצאה הראשונה היא דוקטור קרני פרלמן, מרצה בבית הספר למשפטים במסלול האקדמי המכללה למינהל ובפקולטה למשפטים באוניברסיטת בר אילן. פרסמה מאמרים שונים בתחום ניהול ויישוב סכסוכים ותורת משפט טיפולי. קרני היא גם מגשרת וראש משלחת של סטודנטים מישראל לתחרות בינלאומית בייצוג משפטי בהליכי גישור בסכסוכים מסחריים אשר מתקיימת בארגון ICC. קרני, בבקשה. הערב הזה הוא בין היתר תולדה של מאמר שכתבנו יחד, לימור ואני, ואנחנו נחלק את הדיון בו, אני אתן איזושהי סקירה קצרה ראשונית בעצם על השינוי מגישה אדברסרית לגישה שיתופית בעולם המשפט, ככה במבט כולל עד 1980, כשאנחנו מתבוננים בשיטת המשפט בארצות הברית, אנחנו רואים שהיא פועלת בגישה אדברסרית. בעצם במערכת בתי המשפט ישנו הליך אחד לניהול ויישוב סכסוכים, הוא ההליך השפיטה האדברסרי, שבמסגרתו, כמו שאנחנו מכירים, יש הכרעה שיפוטית בין שתי גרסאות נוגדות, למעשה חיפוש אחר איזושהי אמת משפטית שכביכול השופט צריך לאתר אותה. התפקיד של השופט הוא להיות פסיבי, ותפקיד עורכי הדין להביא בפניו את העובדות, את הכללים המשפטיים. ההליך הזה מסתיים בהכרעה שהצדדים אינם יכולים להיות אחראים לה, ויש בו מנצח ומפסיד. מדובר בהליך שהוא פורמלי, פרוצדורלי, והוא רב שלבי. הוא מסתיים בפסק דין, מנומק, בכתב ופומבי. כשאנחנו מתבוננים היום מה קורה, אנחנו רואים תמונה שונה לחלוטין. שיטת המשפט מקדמת גישה שיתופית, שמיד אני אסביר מהי. אם הכרנו הליך אחד במערכת בתי המשפט, היום יש לנו מספר רב של הליכים, וההליכים האלה הם או חלופיים לשפיטה, הליכים שהם אינם שפיטה, כמו גישור, גירושין בשיתוף פעולה, שאנחנו נאזכר אותם היום, וחלקם הליכי שפיטה, אבל לא עוד שפיטה אדברסרית קלאסית כמו שהכרנו, אלא הליכי שפיטה בעלי סממנים אדברסריים מופחתים, הם חותרים להסדר, ואני ככה אגע גם בהם. אז מהי בכלל הגישה השיתופית לניהול ויישוב סכסוכים? הגישה הזאת יוצאת מתפיסה שלסכסוך משפטי יש מספר רבדים. מה שאנחנו התרגלנו לראות בגישה האדברסרית זה למעשה את הרובד העליון, רובד שאנחנו מכנים אותו עמדות של הצדדים. אתה חייב לי תשלם, אני לא אשלם לך וכולי. זה מגולם בכתבי הטענות ומתרכז בטיעונים לזכויות וחובות. הוא ממוסגר בעילות משפטיות וכפוף לסעדים. אם יש עילה, זה עילה תהיה של רשלנות רפואית, ומה שאני יכול לתבוע זה כסף. אם זה הפרת חוזה, אפשר לתבוע כמובן כסף, אפשר לתבוע אכיפה או ביטול חוזה. זהו, אנחנו ממוסגרים לעילות ולסעדים. הגישה השיתופית אומרת שמתחת לאותו רובד יש רובד עמוק יותר של צרכים ואינטרסים, הרובד שמשקף רצונות, תחושות ומטרות של צדדים. כאשר מישהו תובע בגין רשלנות רפואית, יכול להיות שהוא בעצם רוצה גם משהו אחר. הכרה, הסבר, התנצלות. והגישה השיתופית אומרת שאנחנו צריכים לברר את אותם אינטרסים, והם יכולים להיות לפעמים משלימים, משותפים, ולא בהכרח נוגדים זה לזה. לדוגמה, כאשר יש לנו שותפים עסקיים, וספק ולקוח עובדים יחד כמה שנים, ייתכן ושווה והם רוצים להמשיך את הקשר, אבל בתנאים אחרים, בפרוצדורה אחרת,
ברור שכשישנם הורים לילדים יש להם אינטרס לשמור על תקשורת ולשים את טובת הילד במרכז. ובכן, הגישה השיתופית עוסקת באינטרסים ובצרכים ומחפשת פתרון שעונה למרב האינטרסים של הצדדים. היא טוענת שרק פתרון כזה יהיה יציב ואיכותי, הוא יאפשר לשני הצדדים רווח, ובנוסף לכך ישנה חשיבות לדרך ולא רק לתוצאה. הניהול של הסכסוך והפתרון הזה תורמים לרווחה הפסיכולוגית של הצדדים הישירים והעקיפים. שוב, אם זה משפחה, זה כמובן גם הסבא והסבתא, ולא רק ההורים, ובשותפות עסקית זה כל ניהול העסק עצמו. למה חל המעבר הזה מגישה אדברסרית לשיתופית? אני ככה הכל אזכיר בנקודות. החלה התעצמות של ביקורת על ההליך האדברסרי, אמרו שהוא רק מסלים את הסכסוך, הוא גורם לשופט לראייה מוגבלת שלו, הפתרון שנוצר הוא נקודתי, הוא לא מעמיק והוא לא יציב, ביקורת על התנהלות מערכת המשפט, העומס שיש, היוקר, הנגישות שנפגעת, וזה קושר לתפיסה האדברסרית ולהצגה של הליך אחד בלבד לניהול ויישוב סכסוכים. התפתחות תורה שלמה של יישוב סכסוכים שנשענת על מקורות רב תחומיים, פסיכולוגיים, תרבותיים, סוציולוגיים, מדוע כדאי ונכון לאנשים לנהל יישוב סכסוכים בצורה כזו, והתפתחות של תנועה ספציפית, האלטרנטיב או Advocate Dispute Resolution, יישוב סכסוכים הולם, שגיבשה הליכים ונתנה לנו כלים פרקטיים איך להתנהל. ההליכים האלה השיתופיים לא קיימים בארצות הברית רק, הם קיימים בכל ארצות המשפט המקובל, ואנחנו נתרכז כמובן בשיטת המשפט הישראלית. אנחנו מכירים היום מספר הליכים שיתופיים, ואנחנו נעסוק גם במאמר וגם ככה בערב העיון הזה בארבעה מהם. הליך המהות, מידע, היכרות ותיאום, שזה קדם גישור חובה, הליך הגישור, גירושין בשיתוף פעולה, והליכי שפיטה הסדריים. אז 60 שניות על כל הליך. גישור, יש לנו צד ג' מגשר שנועד עם בעלי הדין, המטרה שלו לנסות להביא אותם לידי הסכמה, שוב על ידי ברור צרכים ואינטרסים. זה הליך שמאפשר פתרון יצירתי ורחב יותר מפתרון של בית משפט. ההליך הזה חסוי, הוא מפחית בעלויות של הצדדים, נותן להם בעצם לשלוט על התוצאה כי הם לא נכפים אליה, מאפשר המשך שיתוף פעולה ועוד. ההליך הזה קיים בארץ משנות ה-90, הוא רווח בכל הסכסוכים, אזרחי, פלילי, משפחה. יש לנו מגשרים פרטיים, מרכזי גישור, יש לנו מוסדות שמקיימים הליכי גישור, כמו המוסד לגישור של לשכת עורכי הדין, וכאן תפקיד עורכי הדין הוא כפול. כפי שנשמע גם אחר כך בהרצאה של עורך דין ומגשר רוני גולן, הם גם מנהלי ההליכים, הם גם המגשרים, והם גם מייצגים צדדים בהליכי גישור. ישיבת מהות זה הליך ייחודי לשיטת המשפט הישראלי, פרויקט שנוהג בארץ כבר שנה חמישית, בכל בתי המשפט הגדולים, תל אביב, ירושלים, ראשון, כל מחוז מרכז, קבוע בדין, יש העברה של כל הסכסוכים המסחריים, כיום זה מעל 70,000 שקל, לקבוצה של מגשרים שנבחרו על ידי משרד המשפטים, להליך של קדם גישור חובה. הצדדים חייבים לבוא, לא יהיה קדם משפט אם הם לא היו בהליך קדם גישור חובה. החובה להגיע היא לא של עורכי הדין, אבל התוכנית מלווה בתוכנית הערכה של משרד המשפטים, ואנחנו יודעים שבלמעלה מ-90% מהמקרים הצדדים מגיעים עם עורכי דין שמייצגים אותם בהליך המהות. מה עושים בישיבה הזאת? מקבלים בעצם מהמגשר מידע על הליך הגישור, מכירים את הצד השני, את המגשר, ונדרשים לשאלה האם מסכימים או לא מסכימים לקיים הליך גישור בתיק. הליך הגירושין בשיתוף פעולה, הליך נוסף שיתופי מעניין מאוד שנוהג בארץ. כאן בניגוד להליך הגישור אין לנו צד ג' שמנהל את ההליך, כל צד מיוצג על ידי עורך דין מטעמו ומתקיים ביניהם משא ומתן ישיר, כאשר באמצע בתווך יש לנו צוות מומחים שמתמנה על ידי הצדדים או על ידי כל אחד בנפרד או במשותף, ושוב
תרחב היריעה ככה לספר על זה לצורך הדיון שלנו היום. אנחנו מתמקדים בנושא של עורכי הדין. עורכי הדין כאן חותמים על הסכם ייחודי שונה אנטי אדברסרי בעליל, שכולל בעצם 3 כללים. עורכי הדין וחברי צוות המומחים והמתדיינים חותמים על ההסכם הזה. 1, על הימנעות מייצוג. הם חותרים להגיע להסדר. לא הגיעו להסדר, כל הצוות מתפטר. עורכי הדין לא יוכלו לייצג את הצדדים אחר כך בהליך שיפוטי אדברסרי. ויתור על חיסיון, מידע עובר בין כל הגורמים המטפלים בתיק, ותקופת צינון שמשמעה שברגע שלא מושג הסדר, במידה ולא מושג, לא ניתן באופן מיידי ללכת לשפיטה אדברסרי, אלא יש טווח של זמן שהצדדים קובעים אותו מראש, על מנת באמת למקד את הדיון באיזושהי גישה שיתופית מכוונת פתרון הסדרי. יש בארץ עמותה מכובדת וראויה להתגרש בשלום, שנציגיה יושבים כאן. יש עמותות נוספות שמטפלות בקידום התחום. זה פרויקטים ניסיוניים נערכים היום ביחידות הסיוע, בבתי המשפט למשפחה, ומשרד המשפטים מעביר הכשרות חוזרות ונשנות לעורכי דין להשתתף בהליך הזה. הליכי שפיטה הסדריים שהם ככה גם נושא בפני עצמו, הם אותם הליכים שאנחנו מכירים היום בבתי המשפט בארץ, וכל יום אני שומעת על פרויקטים חדשים שנערכים, שבעצם מטרתם לא להביא להכרעה שיפוטית בפסק דין מנומק, פומבי שמפורסם, כל מה שדיברנו ביחס להליך השפיטה האדברסרי, אלא הם הליכים קצרים, מופנים ככה, ממוקדים להשיג איזשהו הסכם בין הצדדים, וההכרעה בהם לא מתפרסמת, היא קצרה, היא לא מנומקת, היא שונה לחלוטין. עיגון בחוק לא קיים באופן ישיר, באופן עקיף זה נמצא ב-79א לחוק בתי המשפט, שמאפשר לשופט לפסוק בפשרה, להציע הסדר לצדדים או לתת תוקף להסדר שהם הגיעו אליו. השיח השיפוטי עוסק בדרך כלל בבירור צרכים ואינטרסים, כולל הערכת סיכויים וסיכויים, בודק פתרונות, כל זה בנוסף לשיח של זכויות. זה גם ההליך הזה רווח בעיקר בקדם משפט, אבל גם בפרויקטים שאנחנו כל הזמן מתעדכנים עליהם בבתי המשפט המחוזי, באזרחי ובפלילי. יש המכנים את זה גישור שיפוטי, ותפקיד עורך הדין שמייצגים לקוח בהליכים כאלה צריך להתאים לאופי של ההליך, זה לא שפיטה אדברסרית קלאסית. עכשיו הנתונים שאנחנו מכירים אותם גם מארצות הברית, גם מהארץ, פחות מ5% מכלל התובנות שנפתחות בבתי המשפט מתבררות היום בכלל בהליך של שפיטה אדברסרי קלאסי. המשמעות היא שהרוב המוחלט של התובנות בעצם מסתיים או באותה שפיטה הסדרית, או במשא ומתן ופשרות שעורכי הדין מגיעים אליהם מחוץ לכותלי בית המשפט, או באותם הליכים חלופיים לשפיטה. ואז נוצר הסיטואציה שבעצם עורכי הדין מוצאים את עצמם חייבים להכיר ולדעת לייצג את הלקוחות שלהם בהליכים שונים, או בבית המשפט או מחוצה לו, אם לא בעיקר בגישה שיתופית, לפחות גם בגישה שיתופית, מפני שזה המצב הנוהג. זה לא רק נוהג, זה גם ראוי ונכון בעינינו, ואנחנו מפרטות את זה במאמר. ייצוג בגישה שיתופית, ככה ממש על קצה המזלג, וזה יפורט בהמשך, אנחנו מכנים את זה תפקיד עורך הדין פותר הבעיות, ביטוי שהציע אותו מנקל מדו מארצות הברית. זה ייצוג שמבין, הוא יודע לערוך שיח של צרכים ואינטרסים, עורך הדין מכיר את מגוון ההליכים ויודע לכוון ולהתאים את הסכסוך שבו מצוי הלקוח לסוג ההליך שמתאים לו. סכסוך משפחה לא דומה לסכסוך מסחרי ולרשלנות רפואית, לכל אחד ישנם מאפיינים שונים. פתאום עורך הדין צריך לחשוב ולהתחשב בצד השני, זה לא פשוט, ועליו להיות בעל מיומנויות וכישורים שונים,
כישורי עריכת חקירה נגדית כבר פשוט לא רלוונטיים. לעומת זאת, צורך במיומנות של חשיבה על פתרון יצירתי הופכת להיות כלי יעיל מאוד. אז ככה אני אסיים, זה יהיה המאמר, עורך הדין פותר הבעיות, שינוי פרדיגמת ההתנהלות המקצועית, הוא יפורסם בפרקליט, ואנחנו נשמע עכשיו התבוננות מזוויות שונות, איך הנושא מתפתח ומתקדם, ואני אזמין את לימור להציג את הדובר הראשון שלנו. בבקשה ותודה רבה.